שפה שלהם, שליטה מוחית, בשפה האמיתית זה תרגיל כישוף. כישוף לעם שלם. ואני אגע רגע בתולדה, שיהיה לנו קצת מושג, מעט לפחות, על כישוף מהסוג הזה. לפני המלך הראשון שהיה לישראל, קראו לו שאול. לשאול יש מאורע ששם הוא מפסיד את המלכות. שאול היה משבט בנימין. ידוע ששבט בנימין לא נולד, כי בנימין לא נולד בעת מכירת יוסף. וכל הצרות של עם ישראל מאותה מכירת יוסף, שבו בעצם השם לא סלח לאחים, למרות שהכל הוא הליך אלוקי, המילה לא סלח היא אולי לא במקום, אבל לא היה שלם עם המעשה הזה של מכירת יוסף, למרות שהמכירה עצמה הובילה לגאולה ממצרים ושליטתו של יוסף על העולם כולו והכנתו לעולם שאנחנו נמצאים. ערב טוב לגיא ולכל אלה שעכשיו יצטרפו, השם ישמור אתכם ושיתקבל לכל התפילות ברצון. עכשיו, מה שבעצם היה אצל שאול, שהוא היה המלך הראשון בישראל, והוא לא היה בקטגוריה הזאת של המכירה של יוסף, ולכן היה ראוי שהוא יהיה המלך האולטימטיבי, אבל כמו שכל מלך, למרות שאביו ישראל, יעקב, נתן את המלוכה ליהודה, אבל יהודה היה לו תקופה וירד מעת אחיו, זאת אומרת שהוא ירד בגדולה שלו, ירד מאחיו, אז השטח נשאר פתוח עד שהגיע דוד ועד שבעצם מגיע המשיח. ובאמת כל המלוכה הייתה ניתנה לשבט יהודה בלבד, ניתנה לבנימין לתקופה, ושם קרא השם את מלכותו. למה? ופה זאת בדיוק הנקודה שעליה אני רוצה להגיע. שאול המלך, בעצם הקטע שלו שבו הוא מפסיד את המלכות, הוא והשבט שלו, לעולמים, שבט בנימין. הוא לא מפסיד את מה שמגיע לו, אבל הוא מפסיד את המלכות. ולמה הוא מפסיד את המלכות? כי השם מנסה כל אחד ואחת מאיתנו כל רגע ורגע, ובטח ובטח כשאתה שר גדול או מלך גדול או מלך ישראל. אם אתה מלך ישראל, אז זאת קודם כל הלב שלך נתון בידי הבורא. כי כתוב שליבותיהם, זאת אומרת, הליבה שלהם, המוח שלהם, הנשמה שלהם מוחזקת בידי בורא עולם, והם לא עושים מה שהם רוצים, בגלל שהם יכולים. יש להם זכות בחירה ברמה מוגבלת. הקיצר, בקטע של שאול בעצם מקבל הוראה מהנביא. הנביא הוא עושה דבר השם. זאת אומרת, אם הנביא אמר לך א', ב', כל מה שהוא אמר לך, אם תחסיר פרט אחד, אם יש לך חשבון. אם הנביא, יש לך חשבון עם בורא עולם. בורא עולם, זאת אומרת, למעט משה, שלא שהוא סירב לעשות, הוא התווכח, התווכח עם בורא עולם במפגש, והביא תירוצים, למה הוא לא הדמות שתיגל את העם. וכל פעם שהוא ניסה להגיד משהו, זאת אומרת, רצו המלאכים להעלים אותו מן העולם. אבל מה שקרה, מבחינת הרעיון, שאול בעצם קיבל הוראות. הוראות ברורות. וכשהנביא מעביר הוראה, זה לא שהוא מדבר איתו. הוא מעביר לו כמו שמעבירים מורידים במחשב, העביר לו במדויק את כל המשימות שבורא עולם קובע למלך לעשות. הוא אומר לו, תשמע, אתה הולך ועורק, תקשיב טוב, מהתינוק שעכשיו בבטן של אמא שלו, עד אחרון